אנחנו היום יומיים אחרי הבחירות, עדיין בהתרגשות. יש לנו שני טלנטים, הטלנט הקבוע שלנו הרב ישראל ארנון, שיעביר את ההרצאה הראשונה בנושא, תמיד הנושא הוא נעלם. סוגי נזקים באתרוגי חברו, כנראה בפנים לחג הסוכות הקרב. ולאחר מכן חברינו עורך דין דיוויד שפירא, היה מועמד לבית המשפט העליון. תרים את היד דיוויד שיראו אותך. אוקיי, הוא ייתן לנו הרצאה על משפט עברי בנושא הצעת רכש של חברה בורסאית, אני מניח. אמרתי לו, תסביר קודם לאנשים מה זה הצעת רכש, אנחנו חלקנו לא יודעים, ברור שחלקנו יודעים, אבל גם אני לא בקיא בזה, זה לא התחום שלנו. במסגרת של ההרצאות במשפט עברי אנחנו מראים שהמשפט העברי הוא חי, קיים ונושם. יסודות המשפט העברי נטועות בדת היהודית, אבל המשפט הזה צמח והתפתח כאשר הכלל שהתורה ניתנה למשה מהר סיני, אבל ההתפתחות של המשפט ניתנה לחכמים. זו למעשה התורה הרבנית. אנחנו בלשכה ובסמינריונים, בהשתלמויות, בארץ ובחול, דואגים ופועלים ודוחפים ליישום עקרונות המשפט העברי בדין הישראלי. אין דבר יותר יפה, חכם, כנכס תרבות אני מדבר, לא רק כנושא, כנכס יהודי או דתי, כתרבות, מהעקרונות ומהחוכמה של המשפט העברי. העם היהודי לא הצטיין באומנות, לא שמעתי על אומנים גדולים ככה, לאונרדו דה וינצ'י, לא שמעתי על יצירות מיוחדות של העם היהודי, אבל העם היהודי מצטיין ביצירתיות, במוח שלו, בפרסי הנובל שבו, באלפי ספרי המשפט, אני קורא לספרי המשפט, אחרים יקראו לספרי ההלכה, יקראו לספרי דת, חלקם ספרי דת, אבל רובם ספרי משפט. וזה משפט שהתפתח במשך אלפי שנים, הוא לא שייך לדתיים, לחילונים, אני רואה פה גם דתיים וגם חילונים, ואני שמח על כך, כי באמת, העקרונות של המשפט העברי והיופי של המשפט העברי והחוכמה של המשפט העברי לא שייך לדת או לתרבות כזאת או אחרת, שייך לעם היהודי. אנחנו כאן עושים טעימות בהרצאות שלנו, טעימות מהמשפט העברי, וגם בערב אנחנו נסיים באיזה טעימה של צ'ול פרווה, אז ככה אנחנו משווים את כל הטעימות. ובמשפט אחד, אליעזר בן יהודה אמר, עברי דבר עברית ונרפאת, או משהו כזה, אבל עברי דבר עברית. ואני אומר, משפטן ישראלי יהודי, דבר יעשה משפט עברי, אותו דבר, זה באותה, הרבה יותר, לא פחות חשוב מאשר השפה. גם הנושא המשפט העברי הוא לא פחות חשוב. ואנחנו נפסיק עם הדיבורים וניתן לכבוד הרב ארנון, בבקשה.